Lama! הרסו לי את הבית. הוציאו אותם עם הפיג'מות שלהם. זוכרת שבנינו פה בית? על הילדים זה היה נורא. למה? איזה חרפה זו. זרוקים במדרשה כבר חודשים. כבר חודשים, חודשים. בעלי עשה שירות מילואים קרבי. בעלי היה במלחמה, סיכן את החיים שלו. אנחנו לא מפעילים אלימות נגד כוחות הביטחון. למה? פה הייתי מתפלל. זה היה המקום שהייתי מתפלל. אחלה, ירושלים. זה היה הבית שלי. למה? זו האדמה שלנו. זו הארץ שלנו. חזרנו הביתה. אנחנו מאמינים בצדקת דרכנו, ועל כל בית שיהרס יבנו עוד אלפי בתים. האדמה שלנו פה, איפה שהיה הבית והבוסתנים, היא שמורת הטבע של העיר הענקית שתהיה פה ותקום פה, עם בתים גדולים ודויים ווילות ובניינים וקניונים. זה הבית של העם שלנו. אין לנו מקום אחר. עוד מעט רוצים לבוא ולהרוס גם לנו את הבית.